רולנד מציגה בגאווה את ה-GRD, אפקט דיסטורשן לוי גיטר, ואת ה-GRS Space. שני הפדלים האלה מספקים אין סוף אפשרויות לביצועי הגיטרה שלכם, בפורמט ידידותי של פדל לחיץ. ה-GRD וה-GRS תואמים למערכות עיבוד GK. בשילוב עם גיטרת הסטרטוקאסטר GC1, או כל גיטרה המצוידת בפיקאפ GK דרך מחבר 13 פין. הפדלים מציעים מגוון ייחודי של צלילים המופקים על ידי עיבוד הצליל של כל מיתר בנפרד. זוהי טכנולוגיית ה-GK. בואו נתבונן מקרוב בפדל הדיסטורשן GRD. ה-GRD מייצר סאונד דיסטורשן וסינתיסייזר מלא וברור, האפשרי אך ורק עם טכנולוגיית עיבוד GK. התפעול שלו קל ופשוט. בחרו כל אחד מארבעת הדיסטורשנים השונים ועצבו את הסאונד שלכם על ידי שימוש בכפתורי הגיין, קולור וטון. על ידי עיבוד כל מיתר בנפרד, ה-GRD מספק דיסטורשן איכותי מהתדרים הנמוכים עד הגבוהים ביותר. אפילו במצב של גיין גבוה, הסאונד נשמע ברור וחד. דקויות הנגינה נשמרות, מכיוון שהאפקט מגיב לכל מיתר בנפרד. הסינתיסייזר הינו שכבה של סאונד, הנוסף לדיסטורשן להפקת סאונד גדול ומודגש. כפתור הגיין יאפשר לכם לשנות את המאפיינים של הסינתיסייזר בנוסף להגבר הדיסטורשן עצמו. כפתור הסולו מגביר את תדרי האמצע של הגיטרה ומספק טון שמבליט את הגיטרה קדימה. אפקטים רגילים של דיסטורשן נוטים לייצר סאונד בוצי להרמוניות של הגיטרה. אבל תודות לעיבוד הנפרד של כל מיתר, אנחנו יכולים ליהנות מהגבר גבוה של דיסטורשן מבלי לאבד את הדגש על כל תו ותו, על ידי שימוש בפולי דיסטורשן המובנה ב-GRD. בנוסף למגוון הטונים הרחב, ה-GRD מספק סינתיסייזר מובנה, המחקה התנהגות של סינתי אנלוגי. שלא כמו סינתיסייזרים המופעלים בטריגר, הסינתי ב-GRD נוצר מהאות שנקלט על ידי פיקאפ ה-GK, לכן הוא ללא לייטנסי ומגיב לכל פריטה בצורה מדהימה. כפתור הגיין משמש לבחירה בין גל קול בצורת מסור, גל קול ריבועי או כל מה שביניהם. כפתור הקולור משנה את התעודה, וכפתור הטון עובד כקאט-אוף. תוכלו לשלב את הסאונד הרגיל של הגיטרה עם הסינתיסייזר. כפתור הסולו מספק תווים באוקטבה גבוהה יותר. ה
הפדלים לוי גיטר משתלבים עם האפקטים הרגילים שלכם בקלות רבה. ונגני גיטרה יכולים אתה ליהנות משילוב העולמות האלו ולהרחיב את האופקים שלהם כנגנים.